טוב, נו, אז אולי אני קצת סטלן. על מה? טוב, נראה לי אני אוותר על הקצפת. יואו, שפייזמן, אתה כזה כוסית, די כבר עם הדיאטה. מה דיאטה? דיאטה. בסך הכל אוכל מסודר. לא, לא, לא. מה זה? נוטלה? אוי ואבוי. לא, לא, לא. תחשוב על סלט. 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 פרופפה? כלב. המבורגר וצ'יפס. אני רוצה סטייק ובירה. אני רוצה כנפיים ובקבוק ספרייט. אני אקח סלט קיסר ודיאט קולה. שלום. שלום. מה אתה רוצה להזמין? אני רוצה בבקשה מק שפייזמן. תזכיר לי מה זה המק שפייזמן? בלי המבורגר, בלי הטבים ובלי הלחמניה? רק הירקות? כן. טוב, אז אולי באמת קצת הגזמתי עם הדיאטה שלי. עכשיו בשבילכם, וואלה, אני אוכל את הקצפת. תודה שפייזמן. קבלו איזה כובע גדול קניתי. קשת, תאמין לי, אתה הורג אותי עם הבגדים שלך. חגורה ותחתונים, הסטייל הבא. תאמין לי קשת, אתה צריך טיפול דחוף. שמעתם? התבטל מחר שיעור אזרחות. בואנה אחי, אתה פשוט יודע הכל על בית ספר. כן, מחר ב2:30. הלו? כן, עוד יומיים ותביא דפים משודכים. הלו? כן, עמוד 77 עד 82, הזכות לחירות. הלו? לא, היא עוד לא התחילה לבדוק, אבל שבוע הבא היא אמרה שהיא תחזיר. הלו? כן, מחר בשעה 7 שלומית מכינה חובזת בנשיונל ג'אוגרפיק. הלו? כן, כמו חירותי שהוא חופף בעדן שולדינס. בזמן שכולכם צחקתם עליי, חנה התקשרה עליי ואמרה לי שמחר יתבטל שיעור כלכלה, שמעתם? אחי, תביא את הקצפת, אני מת מרעב. טוב, עזוב את הקצפת הזאת. מי בא איתי לבורגוס? יונדב, אתה והבורגוס שלך? אתה בא איתי לבורגוס? לא. בא איתי לבורגוס? לא. מיכל, את באה לבורגוס? אתה רוצה לבוא איתי לבורגוס? לא. סליחה, את באה איתי לבורגוס? סליחה, אתן באות איתי לבורגוס? דפנה, את רוצה לבוא איתי לבורגוס? סרטלינות. ילדים, רוצים לבוא איתי לבורגוס? לא! היי, אתה בא איתי לבורגוס? היי, do you want to come with me to בורגוס? אף אחד לא רוצה לבוא איתי לבורגוס? אחי, אנחנו כבר בבורגוס.